בעצם מעביר למיגו ואל תומו ולחבון כי חבון תומו וחבון פוסו לאותו לדו ונותן את שמוקצה חמוס תפוזה תומו וחבון את שמוקצה מחמת גופו שמוקצה מס פרסה השבת, סיגור השבת ואני אעשה רוטו קונטסטו, נו, הוא כסת מוקצה שפוזה לבן אמרנו קונה חבון והוא כסת מוקצה יש לכל ספר מצידה שיש לו קומו, יש לו רבידו זה לבן אמרנו קונה חבון יש לו פרקב פה רבידו יש לו רוטו קונטסטו זה האימות שהוא פרולמה של חבון הוא נועס זה עס ממרח סגונדו אס, אס נולד, אומר הסק שלי. ובסור קונטה אותו דוס. ואותו דיחו את זו ואונדיבו, זה צייס קריטו כסטאפל מטידו. לא זה דבר, זה עד אס, זה הידוס אופיניון. אונו פיניון, זה דיסה לסטאפל מטידו. ואותו פיניון, דיסה, זה אס רואי וידו. הקוסטום לזה למזוריה, זה עם ישראל, אס... פליטו. אס רואי וידו. זה לא הוצר. לא הוצר חבון שלו. איזה קוסטום הזה למזורי הזה עם ישראל. חבון בפאטה. חבון שלושים. חבון פפיליו. אינטונסס. יש אסי זה אס המזורי הזה עם ישראל. זה סתפו רבידו. זה מנס מוקצה. לא פה איזה טובר לו. זה הוא נעדו על אותו נעדו. הוא כסתפו רבידו. אס רבידו. וזה תמיין אס. סיגון אסה, אס פרוידידו. אוריתא, כפסו קונטה פרסונה, אל רבנו חדו פקיטו דביוד אס פרוידידו, תודה ספוי, איקרת תומה לאספרינה. תומה לאספרינה זה נולדו. יכול להיות לו, אס מוקצה. אספרינה אס מוקצה. כמו מוקצה, אס כוס הקומון. פרסונה זה תומה לספרינה, זה חולה שאיפה זקנה, תוספו דיחו, וזהו דה, תוספו זה פתחים, דיחו, זה אס כוס הקומון. לא אס כוס הרבה. אס כוס הקומון, לא פרסונה לא אס מוקצה. לא אסנו זיחו, לא. אס מדיקמנטוס, כן. אס פרה פרסונה סענו, אס הפרויבין התומר. אס פרויבין התומר, פורקן משום שחיקת הנמנים, איתו זה נסתפרו אלינו. אותו דיסקוסיון מוי פיירטה. כן, שמו זה נסקסו, נסקסו את השם. לברדה תוספו דיחו, זה חולה שאין בו סכנה, את כוס הקומון, כוס הנורמל, לא את כוס הסופרסה. אבל קסי למזוריה זה לא פרמוס, אלו סנטירונס, און סנטימנטו אנטס, און סניאלס אנטס, זה סתם. זה לא סתם, לא סנטיר ביין ביין. Entonces, él puede saber, si él sano 100% antes del Shabbat, nada, nada, no sentir nada. Entonces, no es común del Shabbat va a sentir. Hasta jolé, si hemos sacado que decir, está enfermo de necesidad. ¿Cama? Es difícil. Entonces, en este caso, si es bien antes del Shabbat, es mukse. Como descrito, Shabbat, Shabbat, Kijatad, es mukse. Pero si él viene poquito señales de que, de poquito así, En este caso, puede apoyar nosotros a Abab y Yashiv, si va a tener la Jaiba, lo que es Javadia, lo permitía medicamentos. Entonces, depende de la situación de él antes. Pero hoy toman... Hoy Berín toman aspirina todos los días. Porque es bueno para inflamaciones. ¿Deme? ¿Cómo es que alguien le ha dado aspirina a Jad de Yom? זה מומלץ, כמו ויטמין. זה השתנה המצב. רופאים, זה בכל המקומות. אפילו הוציאו אספירינה מיוחדת שיש לה כמות ה... כן.